שלום, אנחנו בערוץ טוב, אפשר לצפות בנו באתר שלנו, בפייסבוק, ביוטיוב, להיכנס לטלגרם, לקבוצת הוואטסאפ השקטה, אל הטוויטר שלנו, נמצא איתנו היום השופט בדימוס פרופסור עודד מודריק. שלום. שלום. לשעבר סגן נשיא בית המשפט המחוזי בתל אביב, תודה שאתה איתנו. אנחנו יוצאים לרגע אחד של חסות וחוזרים. בעל עסק, רוצה לחשוף את העסק שלך למאות אלפי הגולשים שלנו? עכשיו זה אפשרי. לקבלת הצעת פרסום משתלמת בערוץ טוב, לחצו כאן מתחת לנגן. השופט עודד מודריק, שלום. אנחנו מדברים רגע אחרי ההצבעה שבה הוא עברה הצעת החוק לצמצום עילת הסבירות, אחרי האימה הגדולה שהטיל הרעיון של לבטל אותה. גם הצמצום נראה מעורר פחד וחששות. הצעות שעולות לאנשים, אני רואה בקבוצות וברשתות, יהיו חוקים כאלה ואחרים ולא נוכל לעשות דבר. יש משהו שאתה יכול לומר שירגיע את הרוחות הכל כך סוערות? אני מקווה שכן, אני לא רואה סיבה לבהלה ולפחד ולזריעת מדנים בין חלקים שונים של האוכלוסייה. הצעת החוק לא משנה, או החוק, עכשיו זה חוק, לא משנה הרבה את המציאות המשפטית, כמעט לא משנה בכלל. כך שכל רעיון הזוי שאת תוכלי לעלות לפניי, מיד אראה לך איך המציאות לא שינתה בו דבר. אבל אולי רק לשם המחשה, אני הייתי באיזה כינוס של ההסתדרות הרפואית, ושם אחד הרופאים, ברוב התלהמות, אמר, נניח שמחר שר הבריאות יחליט שליסטריה היא לא מחלה מדבקת, והדעת שלו לא יעמוד לבחינה. אני רוצה רק לשאול דבר מאוד פשוט, למה בשם האלוהים ששר הבריאות יחליט שליסטריה היא לא מחלה מדבקת? מה זה מחלה שתוקפת דתיים, שלא תוקפת דתיים, שמאל, ימין, מה זה העניין הזה? אז כל רעיון הזוי מוטב לו שיחזור אל נרתיקו, ומי שיעולה בפומבי הוא רק, אני חושב, מבייש את מי שמעלה את הרעיון. אבל זה עניין, זו ליבת העניין, כי כשמדברים עם אותם אנשים חרדים, אגב, חרדים באמת, אני רואה גילויי פחד אמיתיים לחלוטין, היצירתיות בהצעות, היא כל כך רבה, אני חושבת שאף מחוקק לא העלה על דעתו את הצעות החוק שהם מעלים כאפשרות סבירה, אני אשתמש במילה הזו. איך אפשר להרגיע ולומר שיש עדיין כלים של פיקוח, של אכיפה, שאדם לא יכול באמת מחר לבוא גם מחוקק ולעשות ככל העולה על רוחו, כי עכשיו כבר אין את עילת הסבירות, לפחות לא בממדים שהייתה. אז קודם כל אני רוצה לשרש שגיאה מאוד, מאוד רווחת. אין לעילת הסבירות ולמעשי חקיקה ולא כלום. מעשי החקיקה אינם נבחנים בהתאם לסבירותם או אי סבירותם. המדובר הוא בהחלטות של הרשות המבצעת, ברמות הבחירות ביותר, ברמה של שרים ובהחלטות ממשלה. המחוקק, הדרך להתערב בחוקים של המחוקק, היא דרך שהיא נתיב שונה עם הבעיות משלו, ובהקשר הזה לא שונה דבר. לכן אם מחר בבוקר יעלה מלפניו של איזה מחוקק רעיון חדש לחקיקה, שמשום מה דווקא יפגע בציבור החרדי, כל הזמן מדברים או אומרים לי על רעיונות שיפגעו בציבור החילוני דווקא, אבל אם יהיה רעיון שכזה הוא ייבחן בדרך שנבחנה ויעבור, את שלוש הקריאות בכנסת, בית המשפט העליון יבדוק אותו כבימים ימימה. לאשר לרעיונות הזויים יכולים להיות שכאלה גם בענייני החלטות הרשות המבצעת. יכולים, ובאמת לא בטוח שעם כולם אפשר להתמודד. ההנחה שלי היא שכאשר ההחלטה של השר או ההחלטה של הממשלה היא החלטה חוקית קודם כל, ניתנת בידי גורם שהוא בעל הסמכות החוקית, שהיא איננה שרירותית, שהיא איננה מפלה,
שלא כלולים בשיקולים זרים, שהיא מידתית, ועוד כל, והיא שוויונית, וכל מה ש, ואיננה פוגעת בזכויות אדם, אז אחרי כל זה, היא רק בלתי סבירה לשיטתו של מי? לשיטת השר היא סבירה. למה שמישהו גורם חיצוני יקבע מה סביר ומה לא סביר, כשמדובר בהחלטה שהיא חוקית ותקינה מכל זווית ובחינה? הרי זה עניין, זו הליבה בעצם. למה להניח שסבירות, שהיא משהו מאוד אינדיבידואלי של שופט, היא עליונה יותר מהסבירות בעיני השר? ואני שואלת אותך, זאת הזדמנות פז לשאול שופט. סבירות היא לא משהו שנכנס בכל זאת בשיקולים, כי שופט הוא אדם, ולכן כל הערכים, המוסר, הדעות, ההשקפות, כל מה שהוא סוחב איתו כל חייו, לא איכשהו נטמע בתוך הדברים שהוא אחר כך מעלה? אין ספק, ב-100% זה כך. ואת צודקת בהנחת המוצא שלך, אין שום דבר בשיקול הדעת של השופט בעניין הסבירות שעדיף על שיקול הדעת של השר, ולו מפני שלפי החוק בעל הסמכות לקיים את שיקול הדעת הזה הוא השר, לא שום גורם חיצוני אחר, לא בית המשפט. המחוקק הניח בידי השר את הסמכות לשקול, הוא דורש ממנו שההחלטה שלו תהיה בתוך מרחב מסוים של חוקיות, שלא יהיה שום פגם אובייקטיבי, שאותו באמת יכול למדוד בית משפט. אם הפגם הוא אובייקטיבי, אם ההחלטה נניח אין לה מקור סמכות, או החלטה לא מידתית אפילו, שזה על הגבול, או החלטה מפלה, אלה הם שיקולים שבית המשפט באמת צריך לבדוק אותם, ולא לתת אותם דווקא בידי השר, כי שיקול הדעת שלו עלול להיות מוטה. הוא מאמין שהוא לא מפלה אף אחד, אבל השאלת האפליה היא אובייקטיבית. לעומת זאת, השקלול של כל השיקולים ששייכים לעניין, וההכרעה מה עדיף על מה, זה הסמכות של השר. ולא הסמכות של בית המשפט. אם יהיה זמן, אני יכול לתת דוגמה ממקרה שבא... אני רק רוצה שנרגיע את הצופים שצופים בנו. אותם עקרונות של מידתיות, וכל מה שהזכרת, אפליה, זכויות אדם אני מניחה, כל הדברים האלה גם עכשיו, אחרי אותה חקיקה, נשמרים עדיין, נכון? הפיקוח עדיין ממשיך להתקיים. בהחלט, היום קראתי בתקשורת, שהוגשה עתירה נגד שר המשפטים על זה שהוא לא מזמן את הוועדה למינוי, לבחירת שופטים. התנועה לאיכות השלטון הגישה. לכאורה הטיעון העיקרי הוא חוסר סבירות. חודשים על גבי חודשים אתה לא מזמן את הוועדה. וזה באמת קצת הטריד אותי, מפני שעל פניו השאלה היא שאלה של סבירות. ומה אתה אומר לציבור? אפשר לחשוב שההחלטה הזו היא סבירה? אז קראתי היום שהוגשה עתירה, העותרים מבינים שהם לא יכולים להסמיך את עתירתם על עניין חוסר הסבירות, ולכן הם אומרים, אנחנו נבדוק האם השר פועל בסמכות. החוק מחייב אותו לכנס את הוועדה, יכול להיות שהוא לא מוסמך לקבל החלטה שלא לכנס את הוועדה, זה לא שאלה של סבירות או לא סבירות. זה לא שאלה אם היית צריך אתמול או היום, עקרונית, האם אתה יכול לא לכנס את הוועדה? שאלה שבית המשפט יידרש אליה, והכלים הקיימים מצויים בידו. וכך אפשר לדבר על סוגיית פיטורי היועצת המשפטית וכל דבר כזה. אני יכול להראות באותות ובמופתים כמעט, ששום דבר לא ייגרע מהיכולת של בית המשפט להעביר תחת שבט ביקורתו את החלטות הרשות המנהלית, גם ברמות הבחירות. מדינת ישראל התקיימה עד שנת 92 בלי הסיפור הזה בכלל. שופטים שפטו, בתי המשפט תפקדו, הדמוקרטיה התקיימה, הכל נראה היה תקין פחות או יותר. אתה יכול להתחקות לרגע, לשים את עצמך בנעליו של אהרון ברק דאז,
מה עובר במוחו של נשיא בית המשפט העליון שאומר, חסר העניין הזה, אני חייב להכניס אותו לתוך האג'נדה המשפטית, לתוך הסיפור הדמוקרטי של ישראל, מה עמד בבסיס של ההחלטה הזו? זה עניין של השקפת עולם. בעצמך אמרת מקודם שהשופט הוא סך הכל של החינוך שלו, של הרקע שלו, של השקפות העולם שלו, והשופטים של שנות ה-50 וה-60 וה-70 עד ראשית שנות ה-80, גם החינוך שלהם, גם הרקע שלהם כנראה הכווין אותם לזה שהם יכולים לגדור את עצמם בתחום החוקיות ולא להיכנס לשאלות ערכיות, לא להתמודד עם אבילות ההחלטות של הממשל, אלא רק עם החוקיות שלהם. לפי השקפתו של הנשיא ברק, ואני לא מזלזל בהשקפה הזו, אני בכלל חושב שסונטים בו, ויש כאלה שמקללים אותו היום, בצורה שלא מגיעה לאדם היקר הזה, הוא יהודי וציוני, ותרומתו למשפט בישראל ולמשפט בעולם כולו לא תסולא בפז. אבל הוא בעצמו נדמה לי די מודה שהרעיון של הסבירות אולי עבד עליו במידה מסוימת הכלח. צריך לשים עוד לב לדבר אחד. מעיקרה היה די מוסכם שההחלטה של הרשות המבצעת שהיא בלתי סבירה לחלוטין, בלתי סבירה לחלוטין, כמו שאת קוראת לזה הזויה, לא יכולה לעמוד, היא בעצם החלטה נעדרת סמכות. הציבור לא הסמיך את נציגיו לקבל החלטות הזויות. ומבחינה זו, אילו היו עומדים בזה, העילה הייתה קיימת עד עצם היום הזה. אלא מה? לקחו את הביטוי בלתי סביר באופן קיצוני, ומתחו אותו עד לכך שאם השר התעטש לפני שהוא קיבל את ההחלטה שלו, אז זו החלטה לא סבירה. ועל זה אין דרך אלא להתגבר באמצעות חקיקה. לאורך השנים, אתה פרופסור למשפטים, הפתיע אותך כמה זמן שרד הסיפור הזה עד שקמה עכשיו הצעקה והקריאה באמת לעשות מעשה? חשבת דאז כשהוא עלה שהוא ישרוד כל כך הרבה שנים? לא חשבתי. אני, כשיוזמת השר לוין הושמעה לראשונה, אני די נדהמתי. כלומר, חשבתי למה צריך לראות בתותחים העצומים הללו. מה לא בסדר פה? יש לנו בית משפט עליון מפואר שמתנהל לאורך שנים וקנה לעצמו שם. ידעתי גם אז שיש צורך שחשוב לעשות גיוון בקרב ההשקפות של שופטי בית המשפט העליון, שזה יהיה בית משפט יותר פלורליסטי, אולי בכלל בתי המשפט. אז זה קשור לוועדה למינוי שופטים יותר. נכון, אבל, נכון. אבל איך זה מסתדר נכון. כשאתה אומר תותחים כבדים, ולפני רגע הרגעת אותנו שזה לא כצעקתה וזה די מינורי? כלומר, עילת הסבירות הוא תותח כבד? לא, זה לא תותח כבד בכלל. אוקיי. זה בעיניי, ההתעקשות לשמור על עילת, לקיים את התיקון בעניין עילת הסבירות, שוב, תיקון לא נחוץ ולא מועיל ולא גורע מאף אחד, אלא הוא בעצם עניין פוליטי חברתי, מפני שאנחנו עומדים במצב שבו קבוצה מסוימת, גדולה ככל שתהיה, מנסה לנהל את הממשלה דרך הרחוב, ומילא דרך החוב, את זה אפשר לסבול, אבל היא מנסה לנהל תוך הצבת אקדח, אולי תרתי משמע, על הרקה של המדינה. והממשלה לא יכלה להרשות לעצמה כנראה להיכנע עד הסוף בעניין הזה, אחרת היא תאבד לגמרי את כוח המשילות שלה. היא תהפוך למרמס בידי אלה שחושבים שהם יכולים לשלוט בממשלה. לכן התיקון המשפטי פה הוא מזערי ולא לא כל כך חשוב. Okay. למען האמת. אבל זה מראה שבכל זאת הממשלה יכולה להעביר חוק, וגם והרחוב לא ימנע את זה ממנה. לי יש הנחה, אני לא בטוחה שלא הרבה מאוד אנשים מבינים
שהמשמעות המשפטית היא באמת מינורית והאסון הוא לא גדול. ייתכן שהמחאה הגדולה שאנחנו רואים והסרבנות והשביתה הרפואית וכל הדברים והשימוש בשכול שלא ראינו מעולם ודברים באמת קשים בחברה הישראלית שאני לא זוכרת אותם נועדה כדי להגיד לנתניהו שלא תעז אפילו לחשוב על הפיל הענק שבחדר הוועדה למינוי שופטים, כי הנה אנחנו כבר שורפים את הכל על משהו כל כך זעיר, אולי רק כדי למנוע באמת את השינוי המהותי הנצרך, שהוא הרבה יותר משמעותי? הלוואי שהייתי חושב שזה באמת כך, כי אז הייתי אומר לנתניהו, אם היה שומע לי, לך עכשיו בעניין הבא של הוועדה למינוי שופטים, לך לאט, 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 ועם הרבה, עם ניסיון מירבי, מעבר למירבי, להשיג הסכמות. ואל תעורר את הרחוב באותה צורה מחדש. אני חושב שאני לא צריך להגיד לו את זה. אני חושב שהוא מבין את זה בעצמו. אבל אני לא בטוח שהמחשבה הזו היא זו שמניעה את הרחוב. הרחוב הוא לא דבר הומוגני. ברחוב יש מנהיגים ויש מוליכי דרך שיכול להיות שהרעיונות שלהם הם הרבה יותר מאשר שינוי כזה או אחר בחוק. יש להם מחשבות פוליטיות, והם הצליחו במידה מסוימת לסנבר את עיני ההמונים שחושבים אולי בתום לב שהם עושים מעשה מאוד חשוב. בחלק הראשון של הרפורמה מופיעים עוד שני חלקים בעצם. האחד מדבר על פסקת ההתגברות, ושם הוויכוחים הם יותר על המספרים, ועניין היועצים המשפטיים, עד כמה הם צריכים באמת להוות אך ורק עמדה של ייעוץ ותו לא, ועד כמה הם הפכו להיות הרבה יותר משמעותיים מזה עם השנים, ואיזשהו נציגים בעצם של היועצת המשפטית לממשלה ושל הפרקליטות. לו אתה נתניהו הולך עכשיו לאן בצעד הבא של החקיקה, אם בכלל? לא בטוח ש... קודם כל, אני באופן אישי חושב שלא צריך לשנות כמעט דבר בעניין הייעוץ המשפטי. עכשיו, אני בטוח שהיועץ המשפטי זקוק לאמון של הממשלה בו, ואם אין אמון מאוד מאוד קשה לקיים את התפקיד הזה. ומצד שני, זה לא הגיוני בעיניי, אני חושב שהיועץ המשפטי צריך להיות דמות מאוד חזקה, כי הוא באמת צריך להתייצב מול יצרים של השולט של הממשלה, שלפעמים לא יודעים גבולות, או לא יודעים להכיר בדיוק איפה הגבול שלהם. מבחינה זו צריך להיות חזק מאוד, ואסור לגמד אותו. וגם צריך להבטיח מידה מסוימת של רציפות בכהונה שלו. זה לא הגיוני בעיניי שאם כל שר יחליף את היועץ שלו. היועץ זה לא החשב וזה לא המנכ״ל של המשרד שכולם שצריכים לבצע את מדיניות השר. היועץ צריך לשקף את החוק שהוא עניין אובייקטיבי ולא משתנה משר לשר. עדיין צריך אמון וזה מאוד חשוב וזה בעיה של מנהיגות ושל היועץ המשפטי עצמו לדעת איך לרכוש מסילות אל השר שהוא משרת או לממשלה שהוא משרת אותה. אז בזה הלוואי שלא יתערב בכלל או שיתערב מעט מאוד. הנושא של ההתגברות, אם אפשר לפתור את סוגיית בחירת השופטים, אין צורך בשום דבר אחר. מפני שאם אתה מצליח ליצור מגוון גדול של דעות שופטים בבית המשפט העליון, אתה לא תגיע לפסיקה שלא תוכל להתיישב בעיניך עם הסבירות שלה כשר או כממשלה, ולא תצטרך לשום פסקת התגברות. עכשיו, אם ידונו בפסקת ההתגברות, אני אציע שלא יתווכחו כל כך הרבה על מספרים, כפי שאמרת, אלא יש לי רעיון משלי איך אפשר כן. להשיג את ההתגברות. אני חושב שאם החלטה מסוימת או חוק מסוים, כאן כבר כן מדובר על חקיקה, אני חושב, כן. מגיע אל בית המשפט העליון, ובית המשפט העליון אומר שבהרכב גדול מאוד, בהרכב של 11, 13, 15 שופטים, כן. עודק את השאלה של חוקיות החוק.
מכל ההיבטים של, שלו. ובתוך השופטים יש מיעוט של שליש בערך נניח, שחושב שהחוק איננו פסול, שהחוק איננו מושחת, שהחוק איננו משקף אינטרסים צרים פוליטיים או כיוצא באלה. אז אין סיבה שלא להעדיף את שיקול הדעת של המחוקק, שהוא שיקול דעת חוקי תקין בעיני שופטים של בית המשפט העליון. ובמצב דברים כזה, כשיש שהכנסת נתמכת על ידי שליש מתוך ההרכב של בית המשפט העליון, אז אפשר יהיה לעשות התגברות ברוב רגיל, זאת אומרת ברוב של כל הקואליציה גם יחד, לא פחות, אפילו לא אחד פחות. אם יש לנו קואליציה כרגע של 64, אפילו לא 63. וזה גם מצב לא כל כך רגיל שכל ה-64 מתייצבים מאחורי הממשלה, מפני שאם החוק הוא כזה מזוויע, אז יימצא אחד בתוך הקואליציה שיגיד, סליחה, זה לא תקין. אני חושב שזו דרך יותר נכונה, אני הצעתי את זה לוועדת החוקה, עד עכשיו ההצעות שלי נשמעות יפה, אבל לא בדיוק לוקחים אותה. היום מקובל להשתמש בביטוי לא סופרים אותה, כאילו המדובר בכל מיני אצס גיברס שעוברים כבני מרון לפני ועדת החוקה וסופרים אותה, או לא סופרים. טוב, אני מקווה שקולך יישמע, כי אתה אומר דברי טעם של ממש, לעניות דעתי לפחות. אז אני רוצה להודות לך מאוד על זה. גם בזה אני יכול למצוא נחמה. שאם אני נשמע בסדר, אז כנראה זה אולי הגיוני באמת. אולי מפה יבוא קול שיישמע עד למרומי ועדת חוק, חוקה ומשפט. שופט בדימוס, עודד מודריק. סגן נשיא בית המשפט המחוזי לשעבר, תודה רבה על השיחה הזו. תודה רבה. להתראות. עד כאן ערוץ טוב, מוזמנים לשידורים הבאים בעזרת השם. 750 אלף צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60 אלף מנויים, כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.